שלום לסגן אלוף במילואים מיקי סגל. שלום. היום חוקר, שבת שלום, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, לשעבר ראש ענף איראן בחטיבת המחקר של אמן. קודם כל, תן בהם סימנים בשני המועמדים, לאן ייקח את איראן זה, לאן ייקח את איראן זה? האמת היא שגם אם יבחר המתי וגם אם יבחר ה-IC, לא תהיה איזה שום משמעות של ממש על המדיניות האיראנית, מדיניות החוץ וגם מדיניות הפנים. זה לכאורה נראה מבחינת דמוקרטיה, אבל למעשה זה משחק, ממש משחק להציג מצג שווא של דמוקרטיה. וצריך להגיד איך השניים האלה הגיעו לקו הסיום, מתוך כ-600 מועמדים נשארו 7, 3 פרשו השבוע ולמעשה נשארו 4, והשניים האלה הם אלה שהגיעו לקו הסיום, עוד 2 שאין להם כל כך משמעות, אבל באמת למדיניות של איראן זה לא ישנה שום דבר. כי זה לא הם קובעים אותה. תראי, למעשה אני חושב קיבלנו את התמונה הכי מדויקת שאפשר לראות באמת איך עובדת הרפובליקה האסלאמית של איראן, בקלטות המודלפות של שר החוץ זריף מלפני כמה חודשים, שלמעשה מי שקובע את הקצב, את היעדים, את האידיאולוגיה, איך יעבדו, מה יעשו, זה המנהיג, ולמעשה אפשר להגיד שמעל המנהיג זה משורות המהפכה, ולמעשה סולימני, שהוא למעשה זה שקבע מה איראן תעשה בכל התחומים, ויש פה אנקדוטה מעניינת, שאחת מהבתים, הבנות, סליחה, אחת מבנותיו של קאסם סולימני האגדי, רצה אל הבחירות לרשויות המקומיות, שגם כן מתנהלות באותו יום, היום. יש בחירות גם לנשיא וגם לרשויות המקומיות, והיא רצה בטהרן, לרשות עיריית טהרן, ויצרה למעשה קרע במשפחת סולימני, שחלק רצו שהיא תרוץ וחלק רצו שהיא לא תרוץ. אבל זה מסמל יותר את למה הפכו הבחירות באיראן למעשה. וגם לנתון שנאמר בכתבה הקודמת שב-2009, שתזכור הבחירות המזויפות במהלכה נבחר שוב מיודענו אחמדינג'אד, אני לא הייתי קונה את הנתון הזה של 84% שהצביעו בבחירות האלה. אבל זה כבר באמת לא משנה, אבל המשימות לכאורה שיש לכל נשיא איראני, הן כבדות מאוד. למעשה התפקיד של הנשיא וכל המערכת האיראנית, משרד החוץ, זה להלבין את הנסות ולהלבין ולרקח ולהציג את הפנים המכריחות של איראן כלפי העולם. טוב, זה לא בדיוק מה שאחמדינג'אד עשה. נכון. אחמדינג'אד דווקא שיחק לטובתנו, וגם אם איברהים ראיסי ייבחר, אז מה שיש זה מה שיש. לא יהיה ניסיון להגיד יש נשיא רואני שהוא נשיא מתון, או אפסנג'ני שהיה נשיא מתון. פה איראן בכלל מגמה בשנים האחרונות שהיא כבר לא משתתרת. אם בעבר השתתרה מאחורי כל מיני ניסיונות שיהיה לה איזושהי יכולת הכחשה בנושא הסיוע לפלסטיני, בנושא הסיוע לטרור, היום איראן אומרת את זה בכל פה, היא אומרת אנחנו מסייעים לפלסטינים בטילים, מסייעים לחות'ים בתימן, בטילים, חיזבאללה בטילים, אין פה, איראן כבר לא מנסה להסתיר יותר את המדיניות שלה, את מדיניות ייצור המהפכה, כמו שאנחנו מכנים אותה, מדיניות הטרור של איראן. אבל נכון, המבחן האמיתי הראשון יהיה באמת היום הבחירות, ולראות באמת מה יהיה אחוז ההצבעה, שמנבים איפשהו בין 30 ל-40, וזה יהיה מבחן למנהיג, לאיראן, למהפכה האסלאמית. באמת היה ניסיון מאוד חזק של המנהיג וכל המערכת האיראנית לצאת ולהצביע, כשהם מציינים שאם לא תצביעו, הדבר משחק לידי האויבים שלכם. אני רוצה רגע לשאול אותך אבל לגבי חופש ההצבעה האמיתי של האזרחים האיראנים. כלומר, קודם כל בוא נזכיר שמי שהגיעו לישורת האחרונה במעמדות לנשיאות, בעצם הם רבים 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 נפסלו בדרך. כן. כלומר, אי אפשר להגיד שזה לחלוטין דמוקרטי הדבר הזה, מכיוון ש... זה בכלל לא דמוקרטי. בדיוק, מכיוון שמי שמגיע להצבעת העם בסופו של דבר, זה קבוצה קטנה של מסוננים שסוננו מראש בגלל כל מיני... במסננת, כן, מסננת מיקרונית... ממש, וצריך להגיד, דווקא שהיו המנהיג בעצמו, אחרי ביקורת מאוד קשה על הסינון של מועצת שומרי החוקה, המנהיג באיזשהו שלב הצר על זה ורמז אולי שתיתן לעוד מועמדים, בעיקר לאלי לריג'ני,
שגם היה ראש הפרלמנט, הם רמז שהם בוצץ למרוח אחרת תנסה אולי להכניס גם אותו לרשימה, שהוא אחד המתחרים היותר משמעותיים היה יכול להיות לאיברהים רייסי, אבל הם לא נתנו. לא נתנו, וזה עוד איזו אינדיקציה, איזושהי חולשה של מנהיג איראן, שלמעשה נשען על כידונים של משמעות המהפכה, ורק קטע אולי נשי פמיניסטי, בקטע של רייסי, ארגוני זכויות אדם בעולם, בעיקר אופוזיציה איראן, מפרסמים על, במהלך תפקידו כשר המשפטים, הוא היה אחראי על הוצאתן להורג של 30 נשים, 20, נגיד 24 נשים זכו למלכות, הוא היה ידוע בפעילות שלו בעיקר, לא בעיקר, אבל מעצרים של נשים, מלכאות של נשים, הוצאה להורג של נשים, עינוי של נשים בבתי כלא, זה המועמד שהולך להיות עכשיו כנראה נשיא איראן, למרות שגם רוהני היה הפתעה, וכזכור בבחירות הקודמות, רוהני ניצח את רייסי. אוקיי, אנחנו הפעם המתי, הוא המתמודד, יכול להיות שהוא זה, אבל זה באמת לא משנה, כי אם איברהים רייסי, אנחנו נראה את הפנים האמיתיות של איראן, ואם האמיתי, איראן עוד איכשהו תוכל לרחוץ בניקיון כפיה, ולהציג אולי איזושהי פנים מחייכות. כן, איזושהי מסכה אחרת. אני מאוד מודה לך, נמשיך ונעקוב, סגן אלוף מיקי סגל, תודה רבה לך. תודה רבה, שבת שלום.